רק 5 דקות מירושלים, ממש בכניסה לבית לחם, ממוקם קבר רחל אמנו. הסיפור התנ"כי על רחל הוא בעל עוצמה מיתולוגית. זה סיפור אהבה ייחודי שיש בו נאמנות בלתי מתפשרת, עקרות וסוף טרגי. מוות בשעת הלידה של בנה הצעיר בנימין. המרכיבים האלה מצוו את רחל אמנו כאם הרחומה, זו שאפשר לספר לה הכל. מה שהיה פעם נקודת ציון מקודשת, צנועה, אינטימית, הפך בתגובה לסכסוך המתמשך מול הפלסטינים ליעד מבוצר, מוקף חומות שמאחוריהן מסתתרת הכיפה. בעבר סימן ההיכר הבולט של הקבר הקדוש. 23-31. מה המצב בחוץ? פה בסביבות 7 אוטובוסים מגיעים לכניסה. כל מה שמסביב לקבר, כרגע מתחיל אוטובוס מפה. 23-31. מתחיל להכניס אוטובוסים. התפקיד שלנו זה סדר. חבר'ה, יש לי כמה תקלות של שנים שעברו, זה יחס כלפי מתפללים. בנשים זה העבודה הכי קשה שיש. כל אחת רוצה להישאר שם כמה שעות. התפקיד שלנו שלא יישארו כמה שעות, התפקיד שלנו שיצאו כמה שיותר מהר, שנוכל להכניס אחרות. הוא נכנס לכאן הוועדה? הוא נכנס לחנייה? הוא פה ויוצא ככה. נכנס לחנייה, בסדר. פתח את החנייה עוד הפעם. פתח את החנייה בשבילו. צהריים טובים לכולם. היום אתם רואים לחוץ פה. זו תקופה שהכל יכול להיות, לכן אנחנו צריכים להיות מוכנים לכל אירוע שלו. מי שבקבר להיות ערני פה. הדברים צריכים לזרום איך שאנחנו רגילים. כשמתפתח אירוע הפסד או כל אירוע, דבר ראשון סוגרים את הקבר, מונעים את הכניסה. אנחנו פותחים את הקבר רק אחרי שהסכנה חולפת ואפשר להכניס אותם בבטחה לכיוון עד הקבר. אני מנהל אתר קבר אחר, וזה אומר אחריות את כל מתחם הקבר. אני בדרך כלל מגיע ב-12 בלילה, חצות, לקבר אחר, לפעמים קצת לפני. כאן יש מעבר גבול שנקרא מעבר רחל. מה נשמע, אחי? שלום במומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל במומם. לשמי דקודשה ביחו, לילה מן כל ברכתה ושיר. אתה צריך אישור חוקי, להזיז פה כל אבן מימין לשמאל, אתה צריך אישור. זה נקרא שטח צבאי. צריך לדעת שהמקום עדיין בבעיה ביטחונית, כשיש התלקחות, אז ישר מגיע גם לבית לחם. כניסה משם, חבר'ה. רק 5 דקות מירושלים, ממש בכניסה לבית לחם, בוקר טוב לכולם. משמרת בוקר, קודם כל נתחיל בקבר. מי בקבר? עדיין, כל מי שנכנס לקבר עובר דרככם. אין אנשים שלא נבדקים, ואם צריך לסגור את הקבר, אתם סוגרים. כל אירוע שלא יתפתח, תמיד לחשוב שאנחנו את האירוע הראשון תמיד חוטפים. אוקיי? זו שאפשר לספר לה הכל. זו העמדה הכי דרומית של הקבר, שמבטחת את הקבר לכיוון בית לחם. הפך בתגובה לסכסוך המתמשך מול הפלסטינים ליעד מבוצר, מוקף חומות שמאחוריהן מסתתרת הכיפה. בעבר סימן ההיכר הבולט של הקבר הקדוש. בכל פעם שגובה הלהבות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני מתקרב לנקודת רתיחה, הזעם הפלסטיני מתנקז, למרות החומה, למרות הביצורים, אל מקום קבורתה של האם הרחומה. ברגע שהגיע הרכב, תבצע חשבון, תבדוק אנשים על פי רשימה. התפקיד שלנו זה סדר. חבר'ה, יש לי כמה תקלות של שנים שעברו, זה יחס כלפי מתפללים. אנשים זה העבודה הכי קשה שיש. כל אחד רוצה להישאר שם כמה שעות. התפקיד שלנו שלא יישארו כמה שעות, יצאו כמה שעות מהר, שנוכל להכניס אחרות. ההפתעה היא פתאום מגיעים לך כמות נערים, אני מדבר איתך 60, 100, 150 מחכים להתאגד ביחד,
ואתה רואה גשם של אבנים, ואתה יודע שבאותו רגע, זה הרגע שאתה רוצה את הקבר מכניסה, אז מחכים בחוץ אנשים ומחכים בפנים אנשים, ואז באותו רגע כמובן הם מגיבים, נכנסים פנימה ועושים את העבודה. המגמה פה שהקבר יישאר פתוח, אנשים יוכלו להגיע להתפלל ולא נפסיד. פה מתחילה כל הזמן הבלגן, זורקים אבנים, זורקים בקבוקי תבערה על החיילים אחרי שהם הורגים אנשים בבית לחם. ילד בא לפה, זורק אבנים מפה, הם יוראים על הילד כדורי חי, יהרגו אותו. מה אחר כך? כל העם בבעליית בית לחם באים מכל המקום בכיוון הקבר רחל. למה קבר רחל? בכיוון זה הנקודה הראשי לזורק ותתלחם עם הצבא ועם מדינת ישראל או ממשלת ישראל. בית לחם, מקום הולדתו של ישו, היא מהמקומות היותר קדושים לנצרות. בעבר היה בעיר רוב נוצרי, אלא שרבים מהם התייאשו ובחרו להגר רחוק מכאן. לנותרים, ובהם משפחת קלר, נבנתה חומה. בצמוד לחלון חדר הילדים ולחנות תשמישי הקודש שמנהלת אם המשפחה אנסטס. هلا نحن كنا عايشين كنا في الوسط بالمعسكر الجيش الإسرائيلي اللي حول كل المنطقة لمنطقة عسكرية حتى كانت تكون مغلقة وكان احنا بس اللي نقدر نفوت والجيران اللي بقيوا بس الباقي رحل ما قدر يتم فكنا نتعرض انه ينعرض علينا طبعا اشي طبيعي انه تشيك مفتوح ايش بدكم خذوه בוקר טוב לכולם, משמרת בוקר, קודם כל נתחיל בקבר. היא בקבר, עם ידיים, כל מי שנכנס לקבר עובר דרככם, אין אנשים שלא נבדקים, ואם צריך לסגור את הקבר, אתם סוגרים. כל אירוע שלא יתפתח, תמיד לחשוב שאנחנו את האירוע הראשון תמיד חוטפים. אוקיי? كل أهلنا ببيت لحم مدفونين وإحنا عايشين. هذا المثل اللي ولادي أو ابتدأوا له لما بنوا الجدار فيهم واحد. מול המקום הקדוש, השוקק מאמינים, אורי אריאל, היום שר בממשלת ישראל, נזכר בימים אחרים, נוראים לטעמו, כשכל זה עמד בסכנה. זה מתחיל בזה שעושים את הסכמי אוסלו, ואנחנו רואים לפתע שקבר רחל, בסדרנותנו המוחלטת ממש, הוא בשטחי A, זאת אומרת, באחריות של הערבים, ואנחנו צריכים לבקש, נצטרך לבקש רשות כדי להיכנס לפה להתפלל, רשות מהערבים, מערפאת, ואנחנו מסתכלים פה בחור, ובאמת לא יודעים כך לעשות, כי כבר זה עומד להיות חתום ממש. ואז חברנו, הרב חנן פורת זכר צדיק לברכה, אומר, אני הולך עם זה לרב. והוא פוגש שם את הרב מנחם פרוץ, זיכרונו לברכה, ופורצים בבכי בפני ראש הממשלה רבין, שואלתם מה קרה? מה? הוא לא מבין את עוצמת הרגשות וההזדהות וההיסטוריה של 2000 שנה. רבין בעצמו הבין שהוא שגה. הייתה בעיה לא פשוטה לשכנע את אנשי הרשות הפלסטינית ובראשם ערפאת לשנות הסכם שכבר היה גמור. בזכותו, בתחום הזה, עובדה היא שאנחנו יושבים פה, וברוך השם לא תחת שלטון של מחבלים או אחרים, אנחנו פה תחת צה"ל, משמר הגבול, ריבונות ישראל. ילד בא לפה, זורק אבנים, הם נראים על הילד כדורי חי, שיהרגו אותו. מה אחר כך? כל העם בבעליית באים מכל המקום. מה המשמעות של האמא רחל בעיני עם ישראל? היא האמא שלמעשה נועדה לאורך כל הדורות, לאורך כל הגלויות ועד ביאת גואל צדק להיות על אם הדרך. בית לחם, מקום הולדתו של ישו, היא מהמקומות היותר קדושים לנצרות. בעבר היה בעיר רוב נוצרי, אלא שרבים מהם התייאשו ובחרו להגר רחוק מכאן. לנותרים, ובהם משפחת קלר, אצלם מתחננים, אצלם מתפללים, וזו הזכות הגדולה שגרמה להיות פה ולהיות האמא של כל עם ישראל. אנסטס. רחל היא אימא במובן, הייתי אומר, הכי פשוט של המילה.
האמא הביולוגית, אבל עוד יותר חשוב שאמא שילדה את עם ישראל. החלום שלנו היה שבאמת סביב קבר רחל יהיה התיישבות, יהיו אנשים שגרים כמו בכל מקום בארץ ישראל. מי ששמעה את הקריאה כבר בשנת 1995 ויצאה להגשים את חזון ההתיישבות היא אבלין הייז האמריקנית. היא גייסה כספי תרומות בניו יורק ורכשה ממשפחה פלסטינית את הבית הנושק לקבר רחל. Rachel is promised to bring the Geula. She's the Jewish mother who cries for children, not just her children, all children, that they learn to love, not to hate. I always had this feeling so much more comforting here than anywhere else. הבית קיבל שם חדש, בית בני רחל, והוא יועד על ידי אבלין להיות המרכז של האישה היהודייה האוניברסלית. היום שר בממשלת ישראל נזכר בימים אחרים נוראים לטעמו, That means if you have an ideal and you want to make it real, you actualize it. This is our war room. When we first built the building, the army moved here. If you look out the window, you see the original dome of Kever Rachel. Before we had this building, we used to have parties on the ground floor of Kever Rachel. And I organized lectures in the building itself. Invested in here as well for $1 million, and that was about 11 years ago. Now it's worth much more because it's in the wall. If you send land to Jews, you get murdered. So Christians that we bought it from fled the country. They didn't want to be murdered. They wanted to sell, they wanted to get out of here. So they're not the biggest problem. The Arabs did honest deals. They just trying to save their lives. What's the problem with the Jewish It's a big story. Maybe you'll get it, but I'm not ready to tell it. עובדה היא שאנחנו יושבים פה, וברוך השם לא תחת שלטון של המחבלים או אחרים, אנחנו פה תחת צה"ל, משמר הגבול, ריבונות ישראל. Hello. This is a very holy place. 3,000 years in this same place. It says in Yirmiyahu 31, Rachel is crying, she's crying for her children, and that's what this house is about. It's the house Beit B'nai Rachel, the house of Rachel's children, that is for learning our history, our place, our identity, our old values. Now, how did I get involved in this place? I had a meeting in my shul, and we decided to adopt Kever Rachel. That's the picture, the open streets, no walls, nothing, 4,000 people here. And the Arabs who were on top of the property were dancing to our music. אצלם מתפללים, וזו הזכות הגדולה שגרמה לי להיות טוב ולהיות האמא של כל עם ישראל. רחל היא אמא, במובן הכי פשוט של המילה. בצד המערבי של מתחם הקבר, חומת המגן סגרה על מחנה הפליטים אל-עידה. تقريبا شبه يوميا في أولاد بيضربوا أحجار، بيضربوا قناني ميلودوف، لأنه جزء من أولاد الصغار اللي من مخيم عايدة اللي جنب الجدار بطل في عندهم مساحات يلعبوا فيها، والجدار أخذ الأراضي اللي كانوا يلعبوا فيها، بالتالي ما بطل في عندهم مجال شيء يلعبوا فيه إلا يضربوا أحجار ومولوتوف على الجيش الإسرائيلي وعلى المستوطنين في منطقة كبرى رحيل. وهذا طبعا الجيل يعني ما بسويش حسابات يعني، وبالتالي عنده استعداد يهاجم حتى لو بيعرف إنه بده يموت ما بيسوي حسابات. הבית קיבל שם חדש, בית בני רחל, והוא יועד על ידי אבלין להיות המרכז של האישה היהודייה האוניברסלית. מעל התפר מבני מחנה עידה והצד השני של מדינת ישראל. והגדר הזה, אני חושב שזה לא יעשה ביטחון ולא יביא ביטחון ולא יביא שלום, לא לעם ישראלי, גם לא לעם הפלסטיני. אולי לא נראה טוב, אבל אני אומר לך, מוריד לאפס פיגועים, יוצר הפרדה ברורה. פה אי אפשר היה לשים גדר, שטח אורבני צפוף, ורק החומה פתרה את זה. אני חושב שבככה הצלחנו להכיל את המשילות של שטח ישראל לכל דבר, גדר לא הייתה נותנת את הפתרון לזה.
זה לא שיושב מישהו על רגל לרגל ואומר בוא נריב חומה. האבן מכתיבה, הבקת"ב מכתיב, הניסיון לפגוע מכתיב, לכן אני רואה את זה בצער. כמובן שהייתי שמח אם כל זה לא היה, אבל לא אני קבעתי את הפרמטרים. החומה הזאת נולדה כי מישהו עשה הערכה ביטחונית והוא החליט שאם נעשה חומה כזאת אז עם ישראל יוכל לנוע פה בחופשיות והכל יהיה בסדר. זה לא יכול להיות המצב, כי הבריחה אחרי חומות תמיד תביא את האויב עליך. ההגנה הכי טובה היא התקפה. המציאות פה עכשיו שזורקים בקבוקי תבערה מעל החומה. צריכים להוריד את החומה הזאת כולה ולחזור לקבר רחל המקורי. אתה זוכר את הכיפה הזאת? ואחרי זה בית קטן כזה יפה, צנוע, כמו רחל אימנו, נורא צנוע, נורא פשוט, לא צריך הרמונות. זה קבר רחל. זה קבר רחל, בסדר? מה נשאר מזה? ערימת בטון, כל היום מתמגנים, כל היום כאילו מה? Now, how did I get involved in this place? I had a meeting in my shul, and we decided to adopt Kever Rachel. That's the picture, the open streets, no walls, nothing. نفتقد الطبيعة كنا نشوفها كنا نشوف كل بيت لحم كنا نشوف النظرة إلنا هلا كتير متعبتنا ونشعر حتى إنه إشي قبض على نفسنا مش قادرين نتنفس من كتر ما هو ضاغط علينا لأنه حتى حياتنا اللي صارت متعبة وعم نواجه كتير مشاكل ما تفكر إنه بس الجدار هو المشكلة تقريبا شبه يوميا في أولاد بيضربوا أحجار بيضربوا قناني ميلودوف لأنه جزء من أولاد الصغار started going to Kever Rachel. There was no bus at all. There was one bus a day. No, this was not a bus. This was a school bus. We were the only people there. Right. على الجيش الإسرائيلي وعلى المستوطنين في منطقة قبة رحيل. Kever Rachel is very important, so we do very important things to the Jewish people, and both my grandmothers were raped, and there's so many Rachels in this world, we're all connected. זה הגדר מעל התפר מבני מחנה עאידה והצד השני של מדינת ישראל. והגדר הזה, אני חושב שזה לא יעשה ביטחון ולא יביא ביטחון ולא יביא שלום לא לעם ישראלי, גם לא לעם. רק תחזור קדימה, תחזור יותר לפינה קדימה ותעשה רוורס מחדש. תיכנס פה. עצור, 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 עצור. פה אי אפשר היה לשים גדר, שטח אורבני צפוף, ורק החומה פתרה את זה. וככה הצלחנו להכיל את המשילות של שטח ישראל לכל דבר. גדר לא הייתה מספקת אותנו. And that was the one that was given. The first Torah is inside here. And on the Torah it says the roots of the path of the foundation of the presence. And the Torah safe in there? לכן אני רואה את זה בצער, כמובן שהייתי שמח אם כל זה לא היה, אבל לא אני קבעתי את הפרמטרים. You know, a man's got to do what he's got to do. It's here. And I just want to make sure it's not dirty because there's so much construction. החומה הזאת נולדה כי מישהו עשה הערכה ביטחונית והוא החליט שאם נעשה חומה כזאת, אז עם ישראל יוכל לנוע פה בחופשיות והכל יהיה בסדר. אלפים. יום הכי פשוט שלנו זה היום של משהו יש. אחרי חומות תמיד תביא את האויב עליך. כל העניין פה זה לשפוך את הלב, הם שפכו את הלב בצורה שאנחנו צריכים ללמוד מהם. כל התחינות והכל, אולי רווקה ואז היא רוצה זיווג, אולי נשואה, היא רוצה שיהיה לילדים, אולי הוא רוצה שיהיה טוב לילדים שלה. מי שמגיעה לפה זה אמונה. זה קבר אחר. זה קבר אחר, בסדר? מה נשאר מזה? ערימת בטון, כל היום מתמגנים, כל היום כאילו מה? דוד, בוא נעשה סיבוב. نفتقد الطبيعة اللي كنا نشوفها. شلون عليك؟ كنا نشوف كل بيت لحم، كنا نشوف النظرة إلنا هلا كتير متعبتنا
אמן יש מהירה ונבוא, לא יממן מה היה יתבור. ברוח והסלام. I want to see my Torah on the men's section. Slicha, can you open the Torah? Can you open where the Torah is? Torah Sheli is in there. What is it? It's my Sefer Torah. See if it's yes. No, but if you open it, it looks different. There was one bus a day. Okay, so my copy is not there. This was a scribe because we were the only people there. Businesspläne folgen? Oder dem Heverachel is very important, so we do very important things to the Jewish people. And both my grandmothers were Rachel. And there's so many Rachels in this world, we're all connected. Herausforderungen suchen. Finde Antworten auf wasunsbewegt.com. Slicha? It's my Torah. My Torah, Sefer Torah. I gotta see my Torah once a year. Sefer Torah Sheli. יש פה סדר במקום הזה. Excuse me, could you see the top? I want to see my Torah. So could you show me the top, which is my Torah? It's Slicha. Sefer Torah Sheli, I have to check. Do you see a name on here? Okay, so then we'll look at the other one. I don't think that's mine. Inside here on the men's section. This Torah is not here. That's Sefer Torah. And that was the one that was given. Can you just see here? Right here. Oh, if my, I want to know where my Torah is. Can you tell me where it is? It's not in there. That's a comment. Just for. Here it is. It's right here. Right here. Sefer Torah Sheli. Yes. I don't know what he's going to do. I know, believe me. There's so much Let's go. It's there. It's got the cover. No, because in middle of tefillah, it's a lot of men. It's not like... נוערים לכאן אלפים, יום הכי פשוט שלנו זה יום שלנו, מה שיש. גאולת הארץ נוסח אבלין משכה אליה שותפים טבעיים. הרב בני אלון, ראשי המתנחלים, ביקש להקים בבית בני רחל ישיבה פעילה. I came here today and the sign was broken off the wall. You can see the wall is broken. You can see the pieces on the floor. And this sign was up on the balcony there. It was wired onto the balcony and they even took this down. מה שהתחיל בשילוב זרועות למען מטרה משותפת הפך עד מהרה לניסיון השתלטות מקומי על החזון של האישה מאמריקה. This beautiful picture of Hebron was taken off the wall and damaged. הורדו כל התמונות של הבנים וכל השלטים, הכל הורד, מה שאתה רואה זה הכל היה, כל התמונות שלנו הורדו בצורה מזעזעת. This is done to make it an exclusive place as a yeshiva for men. They don't want women here. They told me that they want to make this museum into a dormitory. I don't think that's good for the Jewish people. On the men's section. היא הייתה בעלים הראשי ולא היה עוררין על זה. כנראה במהלך השנים, או על ידי שהיא נתנה טיפוי כוח, פתאום נוצרו מחלוקות, ולא איחר היום לבוא, שפתאום הבעלות כבר לא ברור שזה שלה. חבר'ה האחרים זה חבר'ה שבאו לעשות ישיבה, הכל ללמוד במקום. Twice Rachel weeps for her children. Once because of the exile, and the second time Rachel refuses to be consoled for her children because they have assimilated and lost their level of being God's sons, connected to the borders of holiness. When you assimilate, then you've lost your borders. They don't know what it is to be. After we moved into the building, I brought in one yeshiva, and we tried to teach him what is Torah, what is Derek Eretz. So she's crying over those who have lost their borders and don't know what it is to be a Jew. It's my Torah. They don't know what it is to be. My Torah. Rabbi Benny alone came to me and said to me, I only want to learn here. I want to have a little office and a little group. And you'll have your museum, you'll have your Medrash. Atara is one of the greatest teachers he ever heard. Everything was sweet and complimentary. Jeremiah is Navi HaTochecha. למעט השנתיים האחרונות, Do you see a name on here? שהצלחתי להכניס לשם ישיבה. So then we'll look at the other הבניין one. הוא בניין של רוח רפאים.
לא עומד במטרות שהוא עד לא. בגלל אישיות קשה, מיוחדת, של אחת מהתורמים, גברת הייס, שהיא לא לבד בעולם, ושגם לאחרים יש זכויות. They don't know what it is to be the son of Israel. They're not sons anymore. This is what she cries about. They wanted me to be a donor. I'm not a donor. I'm a foundation, way before them. אני מאחל לה, תולים לכם לישיבה. זה מיועד לשם שמיים, מיועד לישיבה, מיועד לתורה. They have to go out of this building. I own this building, major. All my money is this building. מעורבות כספית עוד לא הופכת אותך לאחד שיכול לנשל זכויות של אחרים. גאולת הארץ נוסח אבלין, התופעה הזאת של בנייה ורכישת בתים וחלקות אדמה סביב קברי צדקים היא קיימת לא רק בקבר רחל, היא קיימת גם בקבר שמעון הצדיק בשייח' ג'ראח, היא קיימת גם באזורים אחרים. התופעה הזאת, אני חושב שהיא תופעה שמאלצת את רוב הציבור, גם בצד היהודי וגם בצד המוסלמי, להוביל אותנו לשפיכות דמים במקום להעלות אותנו על רכבת השלום. החומה שמקיפה את קבר רחל מזערה את הסכסוך החיצוני עם השכנים הפלסטינים, אבל בצילה צמח סכסוך פנימי, יהודי, נשים מול בחורי ישיבה, אמריקניות שזה מקרוב באו מול מלח הארץ הגברי. They thought in the beginning that they had here a very nice lady who was a tourist who would give them money to get into the building. And it didn't happen like they planned. הסכסוך הפנימי הגיע לפתחו של בית המשפט. הדיון הראשון, בין ילון וחבריו, לא הגיע. לא יקרה היום לבוא, כשפתאום הבעלות כבר לא ברור שזה שלה. הואיל, היא עצמה הביאה את זה בית משפט. אז בית המשפט יאמר את דברו, ואני חושב שזה הדבר, האור היחיד שאני רואה בקצה המנהרה. When these people did a crime, I don't think they deserve a division. The main line is that you sign the document Giving Chaim permission to settle his fricas or whatever it's called. That's not what's written. And that's what he says right here. He says it right here, but it's not what's signed. על הכל היא חתומה, אבל היא הורסת את הכל במלחמות אין קץ ובסירוב עקשני להגיע לשלום. Is you have two options. You can either fight them physically or fight them in court. So decide what you want to do. החיכוכים בין יהודים ליהודים כואב לי. אנחנו יודעים שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. צריך תמיד לחפש את הפשרות ואת הפתרונות. אם המטרה היא ליישב יהודים לסמוך לקבר רחל, אם המטרה שילמדו מסביב לקברה של רחל אמנו, אז חייב להימצא הפתרון. שהצלחתי להכניס לשם ישיבה. הפשרה בין הצדדים, כך נראה, מתרחקת והולכת. מה שהתחיל כמחלוקת מקומית על נדל"ן, מתפתח בעקביות לעימות חזיתי בין יהדות הפזורה והמתנחלים. אבלין מרחיקה עד בסיס הבית שלה בניו יורק כדי לגייס תמיכה נפשית וכלכלית להמשך המאבק. I was so happy to leave Israel. I needed to get out of there. I needed to get a rest. But the fact is, you don't give up on something like this. There's no way to give up. Okay, put this one on the left mirror, and put this on the right mirror. Can you put this on the back wall this way? They have to go out of this building. I own this building. Major. All my money is this building. מעורבות כספית עוד לא הופכת אותך These are $20. Those are. Nobody's allowed in without doing this. They have to fill name, address, phone number. בנייה ורכישת בתים וחלקות אדמה סביב קברי צדקים היא קיימת לא רק בקבר רחל, היא קיימת גם בקבר שמעון הצדיק בשייח' ג'ראח, היא קיימת גם באזורים אחרים. התופעה הזאת, אני חושב שהיא תופעה שמאלצת את רוב הציבור, גם בצד היהודי וגם בצד המוסלמי, להוביל אותנו לשפיכות דמים במקום להעלות אותנו על רכבת השלום.
V'shavu banim l'gavulam, that we should return to our borders. We need money to make this really, really a beautiful place, because we're going to make it bigger and better, and for the whole Jewish world. You have to help me. You have to see what it looks like there, and if you They thought in the beginning you cry. that they had here a very nice lady who was a tourist who would give the money to get into the building. And it didn't happen like they planned. הסכסוך הפנימי הגיע לפתחו של בית המשפט. So anybody here whose name is Rachel? My middle name. My name is Rachel. So is it good that Rachel shared her husband? Yeah. Why? Would you do that? Do you know why she My sister, yeah, but I don't have a sister. So Rachel did a good thing. What do you think? Let the people think good of me. But she also thought about something else. She thought about you. And today is the year inside of Rachel Imeinu. You know how many people are going to Kever Rachel to settle his fritters, so whatever it's called. It's not what's written. And that's what he says right here. He says it right here, but it's not what יום פטירת רחל אמנו, החל בי"א בחשוון על פי התאריך העברי, מקודש בקרב המאמינים כיום של ישועה ועזרה. חיבורים בין יהודים ליהודים כואבים. חושבים שבית המקדש נחרב בגלל תחזור רברס ותיכנס כמו הנהג הקודם. הכי טוב. שהתחיל כמחלקת מקומית על יום נדל"ן, ההילולה של רחל אמנו, ברוך השם, מגיעים לכאן, והמתנחלים. מגיעים לכאן קרוב ל100,000 איש יכול להיות ביום ההילולה הזה. אבלין מרחיקה עד בסיס הבית שלה בניו יורק כדי לגייס תמיכה נפשית וכלכלית. כנסי. חכי, זוז, שנייה. תיזהרו לאט. לא לדחוף! אתם כולם נכנסות, לא לדחוף. שנייה אחת. תיזהרי. תני ליד. These are $20. Those are nobody's allowed in without doing this. They have to fill name, address, phone number. Nice to see you. Welcome to the 17th annual Rachel Children Recognition. Your participation will help to multiply our efforts Businessplänen folgen? this particular center Oder dem eigenen and the only Lebenstraum. Jewish property in the Rachel School complex. I bought this house sight unseen. I didn't have a choice. And what was the purpose of my foundation? The Shavu Banim L'Gavulam, that we should return to our borders. We need money to make this really, really a beautiful place. Because we're going to make it bigger and better, and for the whole Jewish world. You have to help me. You have to see what it looks like there, and if you see, you cry. לא לדחוף, אתם תיכנסו כולן. שנייה, רק שנייה. מוציאים. So anybody here whose name is Rachel? My middle name. My name is Rachel. יום חדש עולה על מתחם הקבר. עטרה בדרכה לשם כדי ללמוד את השיעור השבועי ולשמור על האינטרסים של אבלין במקום. ואני בבניין יותר מכולם בעצם, כי אבלין חצי שנה. אני כל שבוע, כבר 9 שנים, בלי יוצא מן הכלל, קיץ וחורף, גשם ואבנים ובקבוקי תבערה. אני שם. כחלק משגרת העימות המתמשך, בהיעדרה של אבלין, מקפידה עטרה לשמור על שלמות הבית. מה שהם יודעים שיש פה שודדים, יש פה גופים שהם סטו לכיוונים קיצוניים והם עוסקים בשליטה. כל אחד שומר על דיסטנס, שנוכל לנהל פה משהו כמו שצריך.
זהו הרב אלי אלקסלסי, אשר התמנה על ידי הרב בני אלון לעמוד בראש הישיבה הפועלת בתוך הבית. בין כותלי הבית, עטרה מסרבת להפקיד את מפתח הכניסה בידי הרב אלי אלקסלסי. אלקסלסי ראה את חנה נועל את הדלת, הוא רץ אחריה ואמר תביא את המפתח, מיד! אמרה לו לא. אז היא הלכה אחורה, הכניס את המפתח פה. לא הגע בה, כי מי יודע מה מסוגל לעשות? תסתלק מכאן, זה לא רכוש שלך, אתם פולשים, תצא מכאן. דוב שורין הוא זמר פופולרי בקרב המגזר החרדי. הוא נחשף למאבקן של אנשים על הבית ומחליט לתמוך בהם. הם רוצים לפרוץ את הדלת הזה. מבחוץ, עמדו, גרזן, לשבור את הדלת, אני עמדתי פה. ברוך השם, לא הצליחו. בבית בני רחל, תלמידי הישיבה מנצלים את היעדרה של אבלין כדי לקבוע עובדות בשטח. אתה אומר? את העסק, אנחנו צריכים לשבת לאכול ויש לנו שיעור. לפנות פה את הדברים? אתם לא צריכים לפנות פה, יש לנו אישור פה להיות עד 2:30, אז אתם תתחילו איתנו, אנחנו נתחיל איתכם באותה צורה. יש לנו אישור פה להיות עד 2:30, אתם יכולים לעלות למעלה. תעלו למעלה. Rachel is the only one of the imahot that agreed on her own free will not to be part of Am Yisrael. She won't be part of Am Yisrael. She'll let Leah be the mother. She will not intervene with her father because she doesn't want to shame Leah, because there is no such thing as being part of Am Yisrael and causing shame to another person. יום חדש, עולה על מתחם הקבר. So, Bat Yisrael will not be shamed. It is better to do anything that Leah in front of the whole town will not be shamed. That is the korban Avram didn't do. Even not Yitzchak, not Yaakov, not Moshe. This is something that only Rachel did. Okay, so you don't want to be part of Israel? I will make you the main. מקפידה עטרה לשמור על שלמות הבית. שיש פה שודדים, יש פה גנבים, סנטו לכיוונים. Yes, I'm happy to see you. Everybody left! דיסטנס, שנוכל ללכת. We'll be okay. זהו הרב אלי אלקסלסי, שהתמנה על ידי הרב בני אלון לעמוד בראש הישיבה הפועלת בתוך הבית. בין כותלי הבית, עטרה מסרבת להפקיד את מפתח הכניסה בידי הרב אלי אלקסלסי. יום לפני שאבלין שבה לניו יורק, היא איתרה את קירות האולם עם ציוריה של הציירת אלן לפידוס שטרן, כדי ליצור בו תחושת בית. עכשיו, משחזרה, הופתעה לגלות שהם הורדו בידי הציירת מחשש שיפגעו. If you want to lock me out, I'm locked out. You have to leave the other building. That's Beit Bnei Rachel. You don't have a key? So cool. דוב שורין הוא זמר פופולרי בקרב המגזר החרדי. הוא נחשף למאבקן של אנשים if I'm locked out, then you have to leave that whole building. Understand? I have $120,000 in there. And when you study Torah and you don't understand what evil you can be doing, Rav Benny alone, former MK, has $0. I have $120,000 in there. War is war. ההתכתשות בין הצדדים נמשכת בבית המשפט. נציגי הישיבה שמבקשים ליצור עובדות בשטח מסרבים לדבר איתם. Sunday they move in, put the restraining order on, and let them get out. They shut the lights off, they close the bathrooms.
We need a restraining order. Today, we're dealing with unbelievable evil grouped together to take something that doesn't belong to them. I'm going to sit there under attack to save my property so my people can have their symptoms, can have their learning, can have their rights. Be part of Am Yisrael. She won't be part of Am Yisrael. She'll let Leah be the mother. She will not intervene with her father because she doesn't want to shame Leah because there is no. Well, why should I offer him a third? Why should I take a third when I have over 65%? They took my name here and put it here. They're using B'nai Raquel. This is. They have an Amutah called B'nai Raquel. But how can they take that when I'm B'nai Raquel? They stole my name, B'nai Raquel. It's better to do anything. You would Casper play your games. One place you say this, the other place you say that. That is the core. And the end result is because of you, this place is going to end up back with the Arabs. Yitzchak, not Yaakov, not Moshe. This is something that only Rachel did. Okay, so you don't want to be part of Am Yisrael? I will make you the main part of Am Yisrael. Now I'm here. Rachel is a tragic figure. She died at 36. She gives up what's rightfully hers in order to enable her sister to attain and achieve happiness. Look at these heroines, the great moral courage of Jewishness. This nonsense today where women are spat upon or told to sit in the back of the bus, that's not Judaism. Don't confuse Jews with Judaism. Judaism is perfect. Never, Jews are not perfect. We're going to the court. Sunday they move in. They're claiming what isn't theirs. Don't have to just give people a postponement when they do it all the time. בעיות. כשאנחנו רוצים צו מניעה עד יום ראשון. They shut the they attack people. The man has an axe. כשאנחנו רוצים לבקש restraining order, צו מניעה היום. It's an emergency. אבל תקשיבו, צריך גם תצהיר שצריך להיות חתום על ידי עורך דין. הכל מוכן. מחכים לאלוהים. If I'm not there, then you have to leave that whole building. Three locks I have here. This is the fourth time I bought chairs, and they do damage, and they're looking to do damage. The refrigerator was pushed out in the hall. The tower was pushed out in the hall with garbage. Rob Benny alone, the former MK, has $0. This is really sick. I have $120,000. Let's call the police. Let's see what's happening with them. War is war. ההתכתשות בין הצדדים נמשכת בבית המשפט. נציגי הישיבה שמבקשים ליצור עובדות בשטח מסרבים לדבר. Sunday they move in. Put the restraining order on. They shut the lights off. They close the bathrooms. I would like to settle with the investors. We need a restraining order. You want to go out there and try to settle it? Let's do it. I just got a door closed in my face. He's joking. Grouped together to take something that doesn't belong to them. I want. We didn't discuss the issue today. The people who were involved in the show, they were my people. Who are these people? I'll say one thing about my wife, Evelyn Hayes. She doesn't get intimidated very easily. She's not just the typical American investor who just gives their money to Eretz Yisrael and walks away. She also throws her heart and soul into any endeavor which she's involved in. And frankly, I'm a little jealous because I have to share her with B'nai Raquel. This is. They have an Amutah called B'nai Raquel. But how can they take that when I'm B'nai Raquel? They stole my name, B'nai Raquel. If I was you, I'd call up and yell off. Look, אתה קורא מה היה פה בתוך השבטים, בין השבטים, אני חושב שמצבנו היום בהרבה מובנים הוא הרבה יותר טוב, הוא הרבה יותר חזק. ידיד צבי הנדל היה אומר שיש שלום אמת. כולם מסתכלים עליו, רגע, מה הוא רוצה עכשיו? שיש שלום אמת בין היהודים ליהודים. עם כל השאר, בעזרת השם, נסתדר. אני מחזיק באמרה הזאת, היא נכונה, ונשתדל גם לפעול לפיה. Rachel is a tragic figure.
אנחנו מקווים שאו-טו-טו המשיח מגיע. אנחנו נמצאים בכלל בתקופה גדולה של הסתר פנים, שרבותינו אומרים שדברים של ניסים שמתרחשים כל הזמן, ואנחנו קצת מסתכלים על זה בעיניים גשמות, אנחנו לא מסתכלים על זה בעיניים רוחניות, דתיות, כפי שהורונו רבותינו, ולכן כולנו תקווה, וכולנו מאמינים, בני מאמינים, שממש היא תקום בקרוב. Don't confuse Jews with Judaism. Judaism is perfect. Never Jews are not perfect. We're going to the court. Sunday they move in. They're claiming what isn't theirs. You don't have to just give people a postponement when they do it all the time. رح يجي نرتاح في أبوها باللي عم بيصير هون. يعني كتير إحنا بكينا دموع. בעיות. وتألمنا كتير فما أظن في شيء واحد بيرضى شيء مقدس هذا الأمر ناس تتألم وتتأذى عشان حماية الأبد. It's an emergency. كنا عايشين הכל מוכן. מחכים. אנחנו מוקפים, אנחנו אי בתוך אוקיינוס. ובאוקיינוס יש צונאמי. באוקיינוס הזה יש בו עולם אסלאמי מלא, למעלה ממיליארד איש. אם הם יקומו עלינו, אני חושב שתהיה לנו בעיה ביטחונית לא קטנה. המצב הזה אי אפשר להזיז אותו בכיוון השלום בלי מלחמה גדולה. והמלחמה היא תגיע. אנחנו רק מחכים קצת זמן. בלי מלחמה אי אפשר להיות שלום. זה היה פה. Ihr seid zwei große Fußballstars, aber wer von euch ist der Beste? זה היה פה דו-קיום במאה ה-19. למה זה לא יכול להיות היום? למה אנחנו צריכים לראות את המקום הזה, שהיה מקום יפה מאוד במקום, והיום הוא מכוסה על ידי איזשהו מבצר בטון מכוער. Hello, I want... Okay, you're inside, so I'll come and meet you. What is this? What are you doing? A music video from Kever Rachel. Michael Elias is the artist. I wrote this song, We Are Rachel's Children, in 1995, when I began this project, and now they're coming to make a DVD. So they're here. We'll do the whole song. I'm a little jealous because I have to share. Ready? We are Rachel's children, and we bear her pain. We had permission to go up on the roof. Very carefully, okay? Yeah, and then up here. I have permission. Thank you. Shalom. She gets a copy. We are Rachel's children, and we carry her name. ידיד צבי אדל היה אומר שיש לו באמת. And we light her flame. כל השאר The ghetto, scars that still remain. We are Rachel's children. My planning is that it should be for all the Jewish people. We're not into the politics, we're not into the money, we're into sport, we're into the future of our children. בעימות המשפטי על בית בני רחל אין פשרות. וקשה לחמוק מן המחשבה מה היה קורה אילו סיפור אהבתם המופלא של רחל ויעקב היה מקור השראה באמת למערכות היחסים בין כל הצדדים הניצים. אולי אז תמונת המצב הייתה שונה. אולי אז היו כאן מחילה, כבוד ושלום בית. We are Rachel's children, crying her وتألمنا كتير فما أظن في شيء واحد بيرضى أو شيء مقدس في هذا الأمر بيرضى ناس تتألم وتتأذى عشان حماية هذا الأمر زي ما بحكوا كنا عايشين مع بعض أصلا. אנחנו מוקפים, אנחנו אי בתוך אוקיינוס, ובאוקיינוס יש צונאמי. באוקיינוס הזה יש בו עולם אסלאמי מלא, למעלה ממיליארד איש. אם הם יקומו עלינו, אני חושב שתהיה לנו בעיה ביטחונית לא קטנה. המצב הזה אי אפשר להזיז אותו בכיוון השלום בלי מלחמה גדולה. והמלחמה היא תגיע. אנחנו רק
מחכים קצת זמן. בלי מלחמה אי אפשר להיות שלום. זה היה פה דו-קיום במאה ה-19. למה זה לא יכול להיות היום? למה אנחנו צריכים לראות את המקום הזה, שהיה מקום יפה מאוד במקור, והיום הוא מכוסה על ידי איזשהו מבצר בטון מכוער. Hello? Okay, you're inside, so I'll come and meet you. What is this? What are you doing? What are you doing? A music video. Music video for Kever Rachel. Michael Elias is the artist. I wrote this song, We Are Rachel's Children, in 1995, when I began this project. And now they're coming to make a DVD. Ah. So they're here. We'll do the whole song. Try not to look at the camera. Ready? We are Rachel's children, and we bear her pain. We had permission to go up on the roof. Very carefully, okay? Yeah, and then up here. I have to be careful. Thank you. Shalom. She gets a copy. We are Rachel's children, and we carry her name. We are Rachel's children, and we light her flame. Fires of the ghetto, scars that still remain. We are Rachel's children. My planning is that it should be for all the Jewish people. We're not into the politics, we're not into the money, we're in the sport, we're into the future of our children. בעימות המשפטי על בית בני רחל אין פשרות. וקשה לחמוק מן המחשבה מה היה קורה אילו סיפור אהבתם המופלא של רחל ויעקב היה מקור השראה באמת למערכות היחסים בין כל הצדדים הניצים. אולי אז תמונת המצב הייתה שונה. אולי אז היו כאן מחילה, כבוד ושלום בית. We are Rachel's children.